בשיעור הזה, ברגע זה, אני הולך להציג לכם 4 דרכים פרקטיות, דרכים מוכחות לייצר כמויות של רעיונות לסרטונים. לא צריך לחשוב יותר מדי, רק להבין את מה שאני מלמד אתכם ולנסות לעשות את זה בעצמכם. כבר בשיעור הזה אתם תנסו את זה ותבינו כמה שהדרכים האלה פרקטיות וכמה שהן ישימות, גם אם אתם בתחילת הדרך. ככה שבכל פעם שלא יהיה לנו השראה לסרטונים ונצטרך רעיונות טובים לסרטונים, נדע בדיוק מאיפה להביא אותם, נדע איך לייצר אותם. הדרך הראשונה, בינה מלאכותית. מי שלא יודע, בינה מלאכותית, כמו ChatGPT ועוד כל מיני כלים כאלה, הוא פשוט כלי שאתם יכולים לדבר איתו, אתם יכולים להסביר לו מה אתם צריכים. זה כלי שיש לו כמעט ואת כל המידע בעולם, ככה שאתם יכולים לדבר איתו על נושא ספציפי, והוא יכול לעזור לכם להרחיב את המידע לגביו, והוא יכול לעזור לכם לסכם הרבה מידע שאתם תשלחו לו, והוא אפילו יכול להביא לכם רעיונות לסרטונים, אם תגידו לו בדיוק מי הקהל שלכם ומה המסר שלכם, הוא יביא לכם כל מיני רעיונות שיכולים להתאים בדיוק לקהל שלכם. זה כלי מאוד פשוט להשתמש בו. אתם רק צריכים לדעת להקליד, זה ממש כמו שיחה בוואטסאפ עם חבר, אתם ככה מנהלים שיחה עם הצ'אט, מקלידים לו הודעות, שולחים לו, והוא נותן לכם פידבק, שזאת אומרת את המענה שלו על ההודעות שלכם. מי שמשתמש נכון בצ'אט GPT, ששואל אותו את השאלות הנכונות, נותן לו את המידע הנכון, הצ'אט GPT יעבוד איתו בצורה מאוד טובה, יעזור לו לקבל הרבה מאוד רעיונות, ככה שאף פעם לא יחסר לכם רעיונות, אתם רק צריכים לתקשר עם הצ'אט בצורה נכונה. הדרך שאני הכי אוהב לתקשר עם הצ'אט, לייצר רעיונות לסרטונים, היא ככה. אני שולח לו פשוט את הזהות השיווקית שלי. אם אין לכם זהות שיווקית, תייצרו לעצמכם זהות שיווקית. אם יש לכם, אני פשוט שולח לו את הטופס של הזהות השיווקית שלי, ובזהות השיווקית רשום בדיוק מי אני, מה אני מקדם, מה הערכים שלי, מה האמונות שלי, מה הם המסרים שאני מעביר אותם באופן קבוע. רשום לו בדיוק מה הסיפור שלי, רשום לו בדיוק מי הקהל שלי, כאילו יש לו את כל המידע שהוא צריך כדי לעזור לי להוציא מעצמי תכנים מצוינים שיעניינו את הקהל שלי. אני שולח לו את זה, אם יש לי עוד איזושהי דרישה ספציפית אז אני רושם לו, לצורך הדוגמה, אני רוצה לעשות כמה סרטונים שמדברים על הערכים שלי, על הערך הספציפי שהוא לצורך הדוגמה, תצליחו לשלוט בתזונה שלכם ותצליחו לשלוט בכל שאר האלמנטים בחיים שלכם, ואז הוא יביא לי כל מיני רעיונות, ואפילו איך להנגיש את התוכן בצורה טובה. ה-ChatGPT הוא כלי מצוין למי שרוצה לייצר רעיונות לסרטונים, והוא יודע לתקשר עם ה-ChatGPT, יהיה לו אין סוף של רעיונות, אף פעם לא יחסר לו רעיונות. ברגע זה אני אתן לכם איזשהו פורמט, ברגע שתמלאו את הפרטים החסרים, אתם תשלחו את זה לצ'אט, והוא יביא לכם אוטומטית רעיונות לסרטונים טובים. אם יש לכם כבר בינה מלאכותית כלשהי שאתם עובדים איתה, מצוין, תשלחו לה את הטמפלט הזה. אם לא, אני ממליץ לכם על ה-ChatGPT, אני עובד רק איתו, אני ניסיתי הרבה מאוד תוכנות של בינה מלאכותית, זה התוכנה שהכי התחברתי אליה. אני אתן לכם ברגע זה פורמט, ברגע שאתם תשלחו אותו לצ'אט, הוא יביא לכם רעיונות מאוד טובים לסרטונים. ככה זה הולך. היי צ'אט, אני צריך שתביא לי רעיונות לסרטונים שירגשו, שיתנו ערך ממשי, שיסקרנו וייצרו חיבור אישי. אני מתעסק פה אתם רושמים במה אתם מתעסקים, ועוזר לקהל הזה, לצורך הדוגמה, נשים בהיריון, מה שזה לא יהיה, אתם רושמים את הקהל שלכם, תן לי רעיונות מאוד מיוחדים שיעניינו את הקהל ויענו על הקריטריונים שרשמתי לך מקודם. ברגע שתרשמו את זה, אתם יכולים לבקש ממנו 10 רעיונות לסרטונים, 50 ו-100, כמה שתבקשו, ככה הוא ייתן לכם. אני אתן לכם טיפ ברזל שאתם חייבים להבין, הבינה מלאכותית נותנת לכם תשובות ברמה של השאלות שלכם. ככל שתשאלו שאלות יותר מדויקות ותיתנו להם פרטים יותר מדויקים לצ'אט, אז הוא ייתן לכם תשובות יותר מדויקות, ותשובות שממש מדויקות למה שאתם רוצים, תמיד תדייקו את המסר שלכם. אתם יכולים להתחיל באופן כללי ולבקש ממנו רעיונות כמו שאני הבאתי לכם בפורמט, אבל ברגע שאתם לוקחים רעיון 1, 2, 3, תדייקו את המידע שלכם. ככה תהפכו את הרעיונות לסרטונים למאוד מדויקים. דרך מספר 2 לייצר רעיונות ממש טובים לסרטונים, זה לצרוך תוכן איכותי. אתם יכולים לצרוך תוכן איכותי על התחום שלכם, על הערכים שלכם, מהרצאות, מפודקאסטים, מסדנאות, מספרים, ממחקרים, ממש לצרוך תוכן שהוא איכותי, ברגע שאתם תפגשו איזשהו פיסת מידע שהיא רלוונטית לקהל שלכם, לערכים שלכם, תוכלו לייצר עליו סרטונים מטורפים. אז איך תיקחו ערך חיצוני שצרכתם ותהפכו אותו לרעיון לסרטון אישי שלכם? דבר ראשון, אתם יכולים ללמד את התובנה שאתם למדתם מהסרטון, אתם יכולים להסביר גם למה זה מתאים לקהל יעד שלכם. אתם יכולים להביע עמדה על הסרטון שהוצג, ממש להסביר למה אתם מסכימים ממה שנאמר ואיפה זה פוגש אתכם או את הקהל שלכם בחיים שלהם.
אתם יכולים לתת איזושהי זווית חדשה לגבי המידע שאתם צרכתם והמידע שאתם מעבירים הלאה. כל תוכן שיש בו איזשהו חידוד לקהל יעד שלכם, שאתם יודעים שאתם צורכים אותו ברגע זה, ואם אתם מעבירים אותו הלאה, הוא עוזר לקהל שלכם, הוא מאוד הכרחי. תעשו את זה, תעבירו חומרים הלאה, זה בסדר גמור. זאת לא העתקה, תרגישו עם זה בנוח, אתם מביאים את הטאץ' האישי שלכם, ככה שהרעיון לסרטון, התוכן עצמו, הוא לא מועתק, הוא הופך להיות תוכן אישי שלכם. דרך שלישית ומצוינת לייצר רעיונות טובים לסרטונים, זה דרך החוויה האישית. עבר, מה קרה לנו בעבר, מה חווינו, מה היו הטריגרים, מה היו הכאבים, מה היו הדברים שריגשו אותנו, הווה, מה התובנות הנוכחיות שלנו, איפה אנחנו נמצאים היום, ועתיד, חששות לגבי העתיד, מטרות לגבי העתיד, למה דווקא אלה הדברים שאנחנו רוצים לאחל לעצמנו, דברים שאנחנו רוצים להשיג. ככל שתתחברו יותר לחוויה שלכם, בעבר, בהווה ובעתיד, יהיה לכם הרבה מאוד רעיונות לסרטונים, אף פעם לא יחסר לכם. כשאתם מתחברים לסיפור האישי שלכם, לא חסר לכם על מה לייצר תוכן. לדוגמה, אם אתם מלמדים אנשים איך לשווק ולייצר תוכן, והייתה לכם תקופה של חוסר ביטחון, לא ידעתם איך לדבר למצלמה, והיום אתם מדברים בצורה שוטפת, אתם מעבירים מסרים בצורה מאוד טובה, אתם יודעים לעבור מצלמה טוב, תספרו על זה. למה? כי הקהל שלכם, שמתעניין בשיווק ויצירת תוכן, הוא רוצה לדעת גם לעשות את המעבר הזה, איך להיות ממצב שהוא בלי ביטחון במצלמה ולא יודע איך להעביר מסרים, איך להגיע למצב שהוא מדבר בצורה חופשית למצלמה, שהוא מדבר בצורה ברורה, בצורה שהקהל יתחבר אליו עם קריזמה וביטחון. תלמדו את זה, תסבירו את זה, תיתנו על זה תובנות, תסבירו איך הרגשתם שהייתם כאן, תסבירו איך זה מרגיש להיות כאן, מה היו התוצאות בחיים שלכם ברגע שהצלחתם לעשות את המעבר. אלה דברים שמאוד מעניינים את הקהל שלכם, הם צריכים לדעת את זה. זאת השראה מטורפת למי שחווה את הקושי הזה, אז תהיו שם כדי לתת להם את ההשראה. דרך רביעית לייצר רעיונות טובים לסרטונים, זה דרך צפייה בתכנים ברשתות החברתיות. היום אנשים מעלים המון תכנים לרשתות, אתם יכולים לראות בעצמכם איזה תכנים מצליחים יותר, מעניינים יותר, אנשים יוצרים בהם יותר אינטראקציה, לייקים, תגובות, שיתופים. אתם ממש יכולים לקחת רעיון לסרטון קיים, ואתם יכולים לעשות לו טרנספורמציה לתחום שלכם, לעשות לו התאמה למסר שאתם רוצים להעביר. כאילו, אתם הולכים לעשות הרבה מאוד סרטונים בדרך שלכם כיוצרים, כבעלי עסקים. אז אל תתביישו לקחת איזשהו סרטון שנראה לכם מעניין לעשות אותו, ופשוט לשגר אותו. אחריו, אתם תשימו לב שאתם תעשו עוד סרטון ועוד סרטון ועוד סרטון, וככל שתעשו יותר ויותר סרטונים, הסרטונים שעשיתם למטה, הראשונים שלכם, אלה סרטונים שכביכול יימחקו. אלה סרטונים שהם יהיו בתחתית של הדף שלכם. אל תתביישו לעשות סרטונים, תמיד תתאמנו, תמיד תנסו דברים חדשים, אם זה טרנדים חדשים שאתם רואים ברשתות, אם זה תוכן של מישהו אחר שאתם אומרים בונה, אני רואה איך זה מתאים לתחום שלי, אתם יכולים ממש לראות מה עובד ומה לא בתכלס ברשתות החברתיות וליישם בעצמכם. אם אתם עדיין שואלים את עצמכם, איך אני לוקח סרטון שאני רואה ברשתות, עושה אותו, ושזה לא יחשב העתקה, כי אני ממש לקחתי סרטון אחר ולקחתי ממנו השראה. אז זהו, שאתם לוקחים השראה, אתם לא מעתיקים. אתם יכולים לקחת טרנד שכולם עושים ולהתאים את הטרנד לנישה שלכם. אתם יוצרים משהו חדש משלכם. אתם יכולים להביע עמדה לגבי משהו מסוים שקרה. אתם יכולים לקחת רעיון, שאתם רואים שהוא מאוד הצליח ברשתות, ולעשות משהו דומה, לא בדיוק את אותו הדבר. אם אתם לוקחים סרטון אחר ועושים לו התאמה אישית, אתם לא מעתיקים, אתם רק לקחתם השראה, וזה בסדר גמור ואפילו מבורך, כי ברגע שאתם לוקחים השראה ממשהו שכבר עבד, הסיכוי שהסרטון שלכם הצליח הרבה יותר גבוה. ההשראה שלכם הייתה ממשהו שכבר עבד. אז אל תפחדו לקחת השראה, זאת דרך מצוינת להעביר מסר בצורה ברורה, בצורה טובה שהקהל יתחבר אליה. הנה טיפ מצוין למי שרוצה לעבוד בשיטה הזאת. אתם גוללים ברשתות החברתיות באופן יומי, בבוקר, בצהריים, בערב, מתי שיוצא לכם, וברגע שאתם רואים סרטון שאתם אוהבים אותו, תשלחו אותו לאיזושהי גלריה. אני שומר את הסרטונים שלי בצ'אט עם עצמי בוואטסאפ, ככה שאתם, ברגע שאתם רואים סרטון טוב, אתם פשוט שולחים אותו לצ'אט שלכם עם עצמכם בוואטסאפ. גם שמרתם את הסרטון, וברגע שאתם רוצים ליצור סרטון, יש לכם המון רעיונות, כי בתוך הקבוצת וואטסאפ נמצאים כל הרעיונות, וגם ברגע שאתם שולחים את הסרטון הזה, האלגוריתם מזהה שאתם אהבתם את הסרטון, והוא יכול לשלוח לכם סרטונים דומים. ככה שאתם יכולים לקבל כל מיני רעיונות לסרטונים נוספים, בצורה הרבה יותר פשוטה, כי האלגוריתם יתרום לכם לעשות את זה. תעשו את זה,
אתם תאהבו את זה, אתם חייבים לנסות לעשות את זה לפחות פעם או פעמיים, כי רק ככה אתם תבינו באמת איך זה עובד, ואיך יש לכם את הטאץ' האישי שלכם בסרטונים שאתם יוצרים. בואו נגיע לשלב של התרגול הפרקטי. בשלב הזה אני רוצה שאתם תיישמו בעצמכם, כדי לראות כמה ארבעת הדרכים האלה מאוד פשוטות. אני רוצה שתייצרו 2 רעיונות לסרטונים בכל דרך. דרך בינה מלאכותית, תייצרו 2 רעיונות לסרטונים, דרך חוויות אישיות, דרך תוכן חיצוני שאתם צורכים, בדרך הרשתות החברתיות. אני רוצה שתייצרו 2 רעיונות לסרטונים בכל דרך. ברגע שתעשו את זה, אתם תבינו כמה פשוט לייצר רעיונות לסרטונים, באיזה מהירות אתם יכולים לייצר מסה של תוכן, וברגע שתבינו את זה, נוכל להתקדם קדימה.